הקיבוץ בעצם מתפצל לשתיים. עכשיו אנחנו הולכים לתהלוכה שכל בית הספר צועד עם דגלים. זכר דור פורט שלמד בבית הספר ונהרג בתאונת דרכים. אנחנו בעצם מתפצלים לשתי דברים. יש את התהלוכה של כל בית הספר צועד מ-100 מטרו עד הבית הספר, בתהלוכה של דגלים צועדים כולם, והחלק השני מתפצל של תלמידים שרצים גם לזכר דור פורט. כל הרצים מקבלים חולצות, ואנחנו ממש תכף עכשיו יוצאים להזנקה.